שלום חברים וברוכים הבאים לפרק נוסף של הטיפה. היו לנו כמה טיפות מדהימות עד עכשיו, אז למי שצופה בפעם הראשונה, תתחילו מהטיפה הראשונה, שעתיים של פרק מדהים ונותן הרבה מאוד בסיס. בטיפה השנייה דיברנו על כלכלת העולם החדש והעולם הישן, לא רק כלכלה, קצת יותר מזה. אז אני באמת ממליץ להתחיל מהפרקים הקודמים, אם עדיין לא הייתם שם. ובפרק הזה אנחנו הולכים לדבר על המילה ויצירת מציאות. מה שלוקח אותי באופן האישי ישר אוטומטית לארבע הסכמות בתואר המילה. עד כמה תואר המילה חשוב בכל דבר שאנחנו עושים, ועד כמה אנחנו משבשים לעצמנו את המציאות בבחירת מילים ובשימוש מילים שהוטמעו בנו, במיוחד לאורך ה50 שנה האחרונות, לפחות, שאני מכיר באופן אישי, שאנחנו משתמשים בכל מיני סלנגים, בכל מיני ביטויים שמייצרים לנו מציאות שאנחנו לא מרוצים ממנה. כן. אז איך אנחנו משתמשים במציאות הזאת, בכלי הזה, כדי ליצור מציאות? איתי כמובן גיא נוטי ואסף ג'ינו, והבמה שלכם. אני חושב שלפני מילים, סתם ככה ניתן איזה, ניגש למילים אחר כך, אבל קודם כל ניתן איזה מין הסתכלות כזאת בכלל, מה זה האמרה הזאת ששגורה, הרבה פעמים שמחשבה מייצרת מציאות. עכשיו, שזה חוק, זה חוק יקומי, זה חוק הרמטי, זאת אומרת שהוא לא ניתן לשינוי, הוא הרמטי. עכשיו, אז בואו נפרק את זה בעצם להבנה. אז בוא ניקח את שלושתנו כדוגמה, אוקיי? ניקח את שלושתנו כדוגמה. אז קודם כל, יש הנחה כזאת בעולם הישן, שיש מערכת, ואנחנו פיונים קטנים שצריכים להתאים את עצמנו לאיזושהי מערכת. אבל זה בדיוק הניתוק בעצם ממי שאנחנו באמת, מיוצרי מציאות, נקרא לזה יוצרי מציאות נקודה. כן, עכשוויים, מה שנקרא. אז בעצם, בוא ניקח עכשיו נגיד את שלושתנו. אז שלושתנו עכשיו יושבים פה בפודקאסט הזה, אבל כל אחד מאיתנו, מהיום שהוא נולד, עשה דרך חיים שונה לגמרי, כדי להגיע פה לכיסא הזה. זאת אומרת שכל המציאות שחווינו מהרגע שנולדנו עד הרגע הזה, אין אחד בעולם שחוזרת על עצמו. אין בן אדם שהמציאות שלו חוזרת על עצמה. אז איפה שאני מסתכל על זה בזום אאוט, אז יש לנו בעצם, כל אחד הוא שונה לגמרי, אין אחד שדומה. לא בטביעת אצבע שלו, לא בטביעת עין שלו, לא בקוד ה-DNA שלו, לא בפעימה האנרגטית שלו. אז אם ככה, אז כל אחד הוא בעצם צבע, גוון, שונה, אין גוון אחד שחוזר על עצמו. אז אם יש לנו יצירה, שהיא הבריאה, אז אנחנו לא יכולים בלי כל הגוונים, אז לכל גוון יש את החלק שלו. אין דבר כזה שיש בריאה ואנחנו איזה מין, לא יודע מה, איזה צבע שכל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה, ואיזה... וחסרים פיקסלים בתוך כל... כן, וחסרים פיקסלים או משהו כזה. זה כאילו יש בריאה, וכל אחד צריך לדעת בדיוק איזה צבע הוא, בדיוק איזה גוון הוא, ובדיוק מתי להגיע ולתת את השואו שלו. זה חלק מהיצירה. אז בואו ניקח נגיד נגיד, מה זאת אומרת מציאות? אז נגיד אני ילד קטן, ומגיע אליי איזשהו משהו לחיים, אוקיי? איזה אירוע. אני נכנס לתוך איזה אירוע, נגיד. אז אני מרגיש אותו, אני חווה אותו, אני חושב אותו, ואז מתוך הדבר הזה אני מחליט, אוקיי, אז אני אעשה ככה. אז אני הולך לנקודה הזאת, ואז יש לי פה נפרסים לי פוטנציאלים. אז אני עוד פעם חווה את זה, מרגיש את זה, חושב את זה, ואז אני בוחר משם, ואני הולך בחיים שלי, חווה, סופג, לומד, whatever, מתפתח,
אבל אני חווה את המציאות של כל רגע נתון ונתון בכל בחירה שלי, אחרת לגמרי מכל אחד אחר שאפילו לידי, עומד לידי, 2 מטר לידי, והולך איתי יד ביד, באותה כביכול מציאות, אני לא יודע מה, אנחנו הולכים על חוף הים, אני והאישה. אז אני אחווה וירגיש את ההליכה בים אחרת, היא תחווה את זה אחרת, לא אותה מציאות, נכון? אז בעצם זה אומר שאנחנו תכלס, באמת, יוצרים את המציאות שלנו. אז אם זה ככה, אז אנחנו יכולים לשים, תשומת לב למחשבות שלנו למחשבות שלנו, לרגשות שלנו, למילים שיוצאות לנו אחר כך מהפה בהקשר לכל מה שקרה, ואז בעצם ליצור את המציאות. אם גם נוכל להסתכל קדימה, נוכל להשליך את כל מה שעברנו, באמת, ולהסתכל קדימה ולראות, לקבל תמונה לאן אנחנו הולכים, איזושהי הבנה לאן אנחנו רוצים ללכת, עם כל מה שאספנו בחיים, אז אנחנו יכולים ממש לכוון מציאות. אנחנו יכולים לתת כוונה שאנחנו רוצים שככה יקרה, ולשים על זה ככה את תשומת לב, ואז זה מה שיקרה. אנחנו יוצרים את המציאות. אז מה יקרה אם אנחנו עכשיו תודעות גבוהות יותר שיודעות לפעול בקבוצות? אז קבוצה יכולה להחליט שהיא עכשיו רוצה מציאות של בוא נעשה קהילה, self-sustainable, הנה יש לנו שם שטח, בוא נשב בשטח הזה, אז החבר'ה האלה הולכים לשטח ויוצרים שם קהילה. כי כולם בעצם בתודעה באותה תודעה עם כוונה ליצירה של משהו חדש. זה הסבר פשוט בעצם, איך זה מחשבה מייצרת מציאות, כשהמילים, יש להם המון כוח של המילה, של התדר הזה, כדי את המחשבה הזאת להוריד לעשייה. צירוף מילים שאמרת שהוא מאוד חשוב, לטעמי, זה תשומת לב. זה איפה אנחנו עושים את התשומת לב שלנו, אנחנו שמים את הלב שלנו בתוך המילה. כן. אסף. אתם יודעים, הבריאה נוצרה בקול, בסאונד. וזה חשוב, כי הסאונד יצר את הכל. זה לא משנה אם נאמר ויהי במילים בעברית, או שזה היה צליל, תדר, שיצר ויברציה במרחב, והוויברציה הזאת שלחה אינפורמציה והתפתחו דברים. למילים יש כוח עצום. וכמו שגיא אמר מקודם, אם אנחנו יצורים תודעתיים שבוראים את המציאות שלנו, אז המחשבות שלנו הופכות למציאות דרך מילים. זאת אומרת, אנחנו בהתחלה חושבים על משהו, ואז אנחנו מתחילים לדבר אותו, והוא הופך לאט לאט, הוא יכול לקרום אור וגידים ולהפוך למציאות שלנו. ובעניין הזה אני אגיד שאין לנו בשפה, משהו קרה עם השפות. זה הרבה שפות בכל העולם. הייתי אומר שאולי השפות הילידיות פחות, אבל השפות דווקא של העולם המודרני השתבשו. נכנסו כל מיני מחדשי שפות, והכניסו לשפה כאילו מבחינתי, כן? כישופים. צמצמו הרבה מילים, והכניסו הרבה מילים שהם כמו איזה כישוף, שאנשים אומרים אותם כאילו מפריעים למציאות שלהם להתפתח ולהתקיים ולהירקם. אז ככה למשל מצד אחד, נעלמו לנו מילים מהשפה. נניח שאתה אומר, אתה רוצה להגיד אהבה. יש לנו מילה אחת. יכול להיות חיבה, אבל אנחנו רוצים להגיד אהבה לטבע, באיזשהו אופן, אהבה למים, אהבה לבריאה, אהבה בין אדם לחברו, או אהבה זוגית. אין לנו, הכל זה מילה אחת, אהבה. עכשיו, אני הייתי פעם בטיול בטנזניה, והייתי בשבט שקוראים לו הצאבה.
יש להם פחות מ-300 מילים. פחות מ-300 מילים. הם נניח רוצים להגיד ציפור, הם שורקים את הקול שלה, או חיה מסוימת. זאת אומרת, השפה שלנו זה דוגמה לזה שהם חיים, לצורך העניין אני אגיד פרימיטיביים, אבל אין להם הרבה מילים. לעומת זאת יש תרבויות, כמו שאמרתי, ילידיות, שיש להם המון מילים, כמו תרבויות ילידיות באמריקה, גם ביפנית. יש סנסקריט, כאילו שפות עתיקות, לאהבה היו כמה וכמה פירושים. זאת אומרת, יכולת להגיד אהבה באיזשהו קונוטציה כמילה אחת, לצורך העניין, שהיא אהבה לבריאה, אוקיי? ואז יוצר איזושהי תקשורת מסוג אחר, ולא אהבה שהיא תדר אחד, ואתה מוסיף לה משהו ליד. אז לצד, כמו שאמרתי, המילים החסרות שהחסירו לנו מילים מהשפה, נכנסו מילים שממש משבשות ויוצרות תדר מקלקל. ואנשים משתמשים מהם ביום יום. ואני פשוט רשמתי לי כמה ביטויים, אני אגיד לכם אותם, ותראו למה אתם מתחברים. אני מאמין שגם הקהל שלנו יתחבר לדברים, וכל אחד יתחיל לחשוב על המילים, כי בסופו של דבר זה תשומת הלב, ולהיות באיזה מיינדפולנס על מה אתה אומר, מה יוצא לך מהפה. כי מה שיוצא לך מהפה זה כמו הבריאה, מהדהד לך חזרה. זאת אומרת, אם אתה מוציא כללה מהפה, מישהו חתך אותך בכביש ואתה מוציא כללה, הכללה הזאת מהדהדת בתוכך, אז איך אתה מקלל. אוקיי? ועכשיו אני אגיד מילים שאני ממש לא אומר אותם ביום יום שלי, אני פשוט אומר אותם עכשיו כדי להסביר את עצמי בצורה הכי טובה, אבל אלה לא מילים ששגורות בפי בכלל. אז למשל, אסיר תודה, אוקיי? מאיפה זה בא? אני אסיר לתודה שלי אליך? לא. אם אני בא בהודיה אליך, אני לא אסיר של כלום, אני בתודה אליך. אז צריך להגיד, אני לא אסיר תודה. אני מכיר תודה. אני מכיר תודה. יפה. אני משתתף בצערך. אני מוסיף לך צער לצער שלך, אני שם עליך משקל, איזה צער, אני אוהב אותך, אח שלי. אני נותן לך מהאהבה שלי, מהאנרגיה החיובית שלי, אני מבין את המצב, אבל אני לא יכול להשתתף בצער שלך, אני מוסיף לך עוד צער לאיזשהו משקל מאוד גדול עליך. אז אני לא מתחבר גם למילה הזאת. משתתף בצערך זה גם כאילו, אני לוקח מהצער שלך אליי. למה שאני רוצה לקחת מהצער שלך, עם כל הכבוד. נכון, נכון. אגב, זה ביטוי מאוד שגור. אם מישהו מת, אומרים, אני משתתף בצערך. לא, אל תשתתף. אולי אני לא בצער, אולי אני הבנתי את התהליך של החיים והמוות, ואני מקבל את זה בהבנה ובאהבה, אז אתה בא ונותן לי צער. לא, אני לא צריך את הצער שלך. היום אני משתתף בשמחתו של המנוח. יש כן, זה באמת, זה כאילו קשה לאנשים, או מורכב לאנשים לתפוס את זה, אבל הוא עובר איזושהי טרנספורמציה וממשיך את המסע שלו, או היא ממשיכה את המסע. יש משהו שאני נפש לקרוא, ממשיך בתיאבון למשל, שאנחנו אומרים לכולם, בתיאבון. עכשיו זה בא מהמילה תאווה. אנחנו מאחלים למישהו שיהיה תאב, אתה יודע, כאילו, למה שלא נגיד לו לבריאות, או שיהיה לך טעים? למה לבוא מהתאווה, מהמקום הנמוך הזה? זה מקום נמוך. מעניין. אני לא חשבתי על בתיאבון כמקור מתאווה. אני יכול להדגיש את עניין האוכל, אחד הביטויים, שסתם, אני מחבר את זה בזה, אבל אני מת על האוכל הזה. תגיד לי רגע, אתה חי שאתה אוכל, או אתה מת על האוכל הזה? תחשבו, בוא נחשוב רגע על כל מילה שהיא מהדהדת בתוכנו, ועכשיו אנחנו אומרים אותה החוץ, והיא מהדהדת פנימה. אם אני אומר, אני מת עליך, אז משהו באנרגיה של מוות מהדהד בתוך דבר חיובי. זה לא יכול ללכת ביחד. אני חייב להגיד פה משהו, במיוחד למי שהגיע עד לכאן,
זה חשוב מאוד לחזור לפודקאסט הראשון שלנו, ולשמוע את כל השיחה על המים, כדי להבין עד כמה הכל מהדהד, והכל תדר שמהדהד בתוכנו. ובכל פעם שאנחנו בעצם אומרים משהו, ובוודאי שאנחנו חוזרים עליו שוב ושוב ושוב, בלי לתת לו את המשמעות, אבל המשמעות קיימת, זה מהדהד קודם כל בתוכנו. ויש איזו השפעה קריטית, אז זו הייתה דוגמה מדהימה להזכיר את זה. נכון, נכון, באמת, זה ממשיך להדהד במים, זאת אומרת, המים זוכרים את התדר הזה, וממשיכים להפיץ אותו בגוף באופן שהם עושים את זה. דיברתי בפודקאסט הקודם על המילה עבודה, וזו מילה אכזרית, היא נאמרת כל כך הרבה כל היום, יש לי, אתה יודע, אנשים אומרים, יש לי מלא עבודה, אני צריך ללכת לעבודה, אני ממהר לעבודה, וכל הזמן הם במסר אנרגטי של עבדות. למי אתם עבדים? של מי אתם עבדים? אתם העבדים של עצמכם. אז קודם כל לחפש מילים אחרות. עכשיו, אני אגיד גם משהו שהוא קרה לי דרך החוויה שלי, כאשר אני התחלתי להרגיש שהמילים לא משרתות אותי, לפחות לא כולן, אז התחלתי לחפש מילים אחרות, וגם היום, גם אנחנו, גם פה, זה עובד טוב. אנחנו משתמשים בביטויים האלה, זה יוצא לנו עוד, זה מחליק החוצה, אבל ככל שאנחנו נהיה בתשומת לב ומיינדפולנס, כמו שאמרתי, ונתרגל את הגוף שלנו להגיד מילים אחרות, אז אנחנו נגלה שזה אפשרי בהחלט, וגם האנרגיה שלי בפנים משתנה עקב זה. הרי בפודקאסט הראשון התגלגלנו מהעבודה, והורדנו את השלשלאות, והלכנו למלאכה, והגענו למלוכה. ואני ממש משתדל לאמץ את כל הדברים שאנחנו מדברים עליהם, כאילו זה עוזר לי להגיע ללבל חדש במיינד, ולהכיל את זה, וכי יש לי תרגולת כל יום, מדבר עם המון אנשים. ואני חייב להגיד שהשתמשתי במושג הזה במלוכה, שאלו אותי מה אתה עושה היום, וזה, אני קם למלאכה במלוכה שלי. וכשאנשים שומעים את זה, זה כאילו וואו, איזה הגדרה חדשה, איזה מדהים, ואיזה כיף לך שאתה מכיר בחיים שלך במקום הזה, ולא במקום של העבודה והעבדות הזאת. אז זה כיף שאנחנו מאמצים את זה, ומוצאים את זה. אנחנו לתרגל את הלשון, להגיד את הדברים האלה. אני הרגשתי תחושת התעלות לפני שבועיים שנפגשנו פה בפעם הראשונה. יפה מאוד. אז זה כיף, ואני מציע לכולם שיכניסו את זה, ינסו. כמו שאתה מנסה, להכניס מילים יותר ויותר לתוך השפה היומיומית, ולהרגיש את האנרגיה שהיא מתחילה להשתנות בתוכנו, כי אנחנו מפנים משהו אנרגטי שלילי, אז פתאום יש לנו הרבה יותר מקום לדברים החיוביים. אני חולה עליך. כמה פעמים שמעתם את הביטוי הזה, אמא חולה עלייך. אמא אומרת לילד שלה, אני חולה עליך, או לילדה, או איך אתה יכול להיות חולה על מישהו? איזה מסר שלילי כלפי עצמך. אני חולה. אני ראיתי פעם אוטו די מפונפן בקיסריה, יפה כזה, ומאחור היה כתוב, אתם יודעים, יש כאלה ששמים טיקטים גדולים כאלה מאחורה של טקסט, על החלון האחורי, אני נוסע אחרי האוטו הזה, ומה כתוב עליו? אבא שרוף עלייך. אני אומר, כמה אנשים נוסעים אחרי האוטו הזה, וקוראים את האבא שרוף עלייך, ומה קורה לאבא הזה? זה פשוט אכזרי כלפי האבא, איזה אבא כותב, אני שרוף עלייך, ושרוף, כן? זה לא הגיוני. אני לא משנה, זכר נקבה, אני אוהבת אותך רצח, או אני אוהב אותך רצח. איך אתה יכול להגיד את זה? זה אבסורד. יש פה אהבה שהיא רגש עילאי, ורצח שהוא משהו תחתי. זאת אומרת, יש פה כישוף רציני בביטוי הזה. אני בסדר גמור. תשמעו איזה ביטוי זה. אני בסדר, ואז גמור. אתה בסדר או גמור? אני בסדר, אתה יכול להגיד לגמרי, אבל הגמור הזה, הוא לא מתיישב עם הבסדר, הוא הופך אותו. הכל בסדר ואני גמור. כן. אני גזור עליך. למה לא להגיד אני תפור עלייך?
כאילו, למה אני גזור? אני גזור, תחשבו על הביטוי, על המשמעות של הביטוי הזה, על הגזירה של הגוף שלכם, תפסיקו להגיד אני גזור עליך. זו מילה שלא מפסיקים להגיד אותה. תחן לי את המוח. אנשים שאומרים, הוא תחן לי את המוח. עכשיו, אתה אמרת את זה במילים שלך, שבן אדם אחר דיבר איתך, בסדר, שעה, הוא יף אותך. אבל הוא תחן לך, ואתה אומר את זה, אתה מוציא מילים, אתה הופך את זה בעצם למציאות שלך, שהמוח שלך תחון. איך נראה מוח תחון? אם אני אראה לכם איך נראה מוח תחון, אתם לא תרצו להגיד את זה יותר. אולי כדאי להראות להם מה זה מוח תחון. תביא תמונות פעם באה. כן, אני מת מעייפות, או הרגת אותי מצחוק. מה זה כל הביטויים האלה? אתם חייבים להפסיק להגיד אותם, כי כל ביטוי כזה, שוב, נושא אנרגיה שלילית. ובוא נגיד, לצד זה יש גם ביטויים שהתפתחו בשפה, כמו הסקרנות הרגה את החתול, אוקיי? הסקרנות הרגה את החתול. יש את זה גם באנגלית, נכון? The curiosity killed the cat. אז אם אתה סקרן, אתה למעשה, זה המסר פה, אם אתה סקרן, אתה הורג את עצמך. אל תהיה סקרן. אנשים, תהיו סקרנים כמה שיותר. תחקרו, הסקרנות זה אחת מהתכונות האנושיות היפות ביותר. אנחנו סקרנים לגבי משהו ואנחנו חוקרים אותו. אז הכניסו ביטוי כזה שהוא משבש סקרנות, משבש ערך בסיסי של החיים. למשל, אל תהיה תמים, או תהיה מציאותי, או תרד מהעץ, או אל תעוף על עצמך. אנשים, תהיו תמימים, תמימות זה לא דבר רע. תעוף על עצמך, תתחיל עכשיו, כמה פעמים שמעתם את זה, שבאו, ובמיוחד אם אתם יצירתיים, אל תעוף על עצמך. בן אדם, יש לך כנפיים, תעוף הכי גבוה שאתה יכול, קח את זה קדימה, תעוף, תשתחרר. דוגמה נוספת, הרבה אנשים אומרים, אני מקווה שזה יקרה, אני מקווה שיהיה עולם חדש, אני מקווה. ברגע שאמרת אני מקווה, שמת ספק מאוד מאוד גדול על המציאות שלך, לא שלי. אני שם תקווה במשהו, אוקיי? אני נותן תקווה למשהו, אני לא מקווה, אני לא שם ספק, אני שם את התקווה שלי, אוקיי? יש הבדל גדול בין שני הביטויים. אדם לאדם זאב, או יצר האדם רע מנעוריו. אלה ביטויים, תשמעו, זה ביטויים שכל הזמן אתם שומעים אותם, אני שומע אותם הרבה. אדם לאדם זאב. מה זה אדם לאדם זאב? זה אומר שהשיתו עלינו איזושהי תפיסה שאנחנו צריכים להיות כמו זאבים אחד לשני. ויש ביטויים שקשורים לכסף, אוקיי? אין ארוחות חינם. נכון? כמה פעמים שמעת, אין ארוחות חינם, או כסף לא גדל על העצים, או בשביל להצליח צריך לעבוד קשה. זה באמת המסר? לא. לא צריך לעבוד, בטח שלא לעבוד בביטוי עבודה, ואתה יכול ליהנות מהחיים וליצור שפע בחיים שלך. זה קשה שיעבוד רובוט קשה, למה אתה צריך לעבוד קשה? שהוא יעשה את העבודה קשה. עכשיו, נכון, בדיוק, את העבודה, בשבילו זה לא יהיה קשה, בשביל הרובוט. כן, יש לך קשה, אז יש לך רובוט. כן. כמו שאנחנו אומרים, הקשה הוא בלחם, אבל זה גם הביטוי קשה לי, אנשים אומרים קשה לי, לא, מאתגר. קשה זה משהו אחד, מאתגר זה פותח הזדמנות להתמודד עם לצורך העניין, הקושי הזה. ציניות. שפה צינית היא שפה שנמצאת all over. שפה צינית היא שפה של שליטה. אני אקריא משהו, ציניות היא כלי של עליונות, יצירת מרחק רגשי דרך חוכמה, הקיצה או הקטנה, במקום להיחשף באמת, אני עומד מעל הרגשות האלה. זו אולי דרך להרגיש חכם או חזק יותר מאחרים, ולעיתים זה נובע מפחד להיפגע או להתאכזב מתחושות החוסר אמון בעולם.
שפה צינית היא שפה שאפשר וצריך לשנות אותה. הציניות היא בכל מקום, ההומור הוא ציני, מפגשים בין חברים, הרבה אנשים, אני יודע, אני גם הייתי ציניקן לא קטן, לא על כל דבר, אבל הרבה דברים נהגתי להיות ציני, אני פשוט בא משם, וזה לא שפה טובה. לא משנה מה הניע אותי כרגע להיות ציני, אבל אני היום לא ציני, ואני רוצה להגיד ככה בהרגשה שלי, מניסיון של שיחות שלי, כשאני אומר לאנשים תשתמשו בשפה נקייה ולא תהיו ציניים, אז אומרים, טוב, מה נשאר? איך נדבר? נשאר המון. אפשר להיות, אנחנו צוחקים בינינו, החיוכים שלנו היו לא פעם ולא פעמיים שאנחנו מדברים לפני ואחרי הפודקאסטים, ואנחנו לא ציניים על כלום. אפשר להיות שמחים, צוחקים ולדבר בשפה יפה, בלי להיות במקרה הזה ציניים או להגיד מילים שליליות. אוקיי? עוד מילים, שני ביטויים, למשל, אנשים שאומרים אנוכי, אוקיי? וזה כישוף, לטעמי. כי המילה אנוכי, זה נאמרה הרי לצורך העניין בתנ"ך, אנוכי אדוני אלוהיך, אוקיי? אנוכי הוא איזשהו ביטוי אולי גדול יותר או חגיגי יותר למילה אני, אבל איפשהו בדלת האחורית לאורך הזמן נכנס שאנוכי זה מישהו שהוא חושב על עצמו, שם את עצמו במרכז, אז פתאום אתה לא יכול להשתמש בביטוי הזה, אנוכי, כי יש לו מין דאבל מינינג, והאנוכי שם את עצמו מרכז בולט יותר מהאני, הנני. כי הביטוי באני או אנוכי, I am, נכון? זה ביטוי מאוד חזק. ברגע שאנחנו אומרים לפני משפט אני או אנוכי, אז המשמעות של הביטוי הזה היא משמעות בריאתית. אנחנו ממש, נכון? אנחנו בוראים אנוכי, אני. אני הוא מאוד חזק. אני לא חושב underestimated עד כמה המילה אני היא חזקה, כי היא הטריגר הראשון של הבריאה. כשאנחנו אומרים אני, כל מה שבא אחרי האני זה יצירת המציאות שלי. אני חזק, אני חלש, אני בריא, אני חולה, ואנחנו כולנו משתמשים באני. אז ככה קפץ לי האני הזה דווקא בהקשר של אנוכי והינני. שאם כבר להחליף את האנוכי זה אינני, שגם כן התחלתי להקפיד על זה יותר, אבל כשאתה מציין כישוף, יש כישוף טוב, כישוף רע, או מילת הקסם, או... אני חושב שלפני כל המילים האלה שאנחנו משתמשים, או התכנותים בביטויים ותצריפי מילים שכאלה, שאנחנו משתמשים בהם באופן שגור, שהם גם מתדרים את המים שבתוכנו, וגם מייצרים לנו מציאות תכנותית, יש משמעות מאוד מאוד מטורפת למילה אני, כשאנחנו לא שמים לב מה אנחנו אומרים אחריה. אז יש דברים שאתה אומר חיצוני, ויש דברים שאתה אומר אני. אחד הדברים, בגלל שאני יצא לי בשנים האחרונות, להתעסק הרבה בתחום הבריאות, ובבריאות טבעית. והרבה השפעות שקיבלתי מתוך מה שלמדתי, או נחשפתי אליו ממנטורים כאלה ואחרים, הרפואה הגרמנית החדשה, הרפואה הסינית, המון מושגים אחרים ששונים מהרפואה הקונבנציונלית, ששם לא משתמשים במושג מחלה, אלא משתמשים בחוסרי איזון, ואז אנחנו צריכים לאזן, או באתגר בריאותי. וזה משנה את כל התמונה, כשאתה מתחיל להשתמש בתמונות האלה, מעבר להבנות יותר עמוקה, מה זה מחלה, וכל מיני אתגרים בשמות שנותנים להם, שמאוד מפחידים אותנו. יש כאלה שפחדים לקרוא לסרטן סרטן, ולהגיד את שמו כמו הוא, והם קוראים לו המחלה, כאילו להסתיר איזה משהו שכזה, ואיפשהו
אני רואה זה שכאילו ההסתרה הזאת מחמירה אפילו את המצב, שאתה בטח. כל כך מפחד לקרוא לזה בשמו, כמה כוח נתת לדבר, למילה הנסתרת הזאת, אולי חוסר הבנה אפילו מה זה. מה זה? יש נתת לזה משקל. הידיעה, המחלה. הידיעה מוסיפים לזה. המחלה, זה לא מחלה, זאת המחלה. המחלה. עכשיו, זה בכלל לא מחלה. זה כולה, אתה יודע, מה שנקרא עודף טפילים. על פי הרפואה הגרמנית החדשה, זה החלמה, במיוחד סרטנים, זה ריאקציה של החלמה, שמופיעה בדרך כלל כמה שנים אחרי התאוששות ממשבר. אני לא מדבר, לא עושה הכללה על כל הזה, אבל לחלק מהמקרים. וכן, אני חושב דרך אגב, זאת המילה, החלמה ומחלה זה אותו... בדיוק אותם אותיות, בסדר שונה. יש הרבה כאלה גם כן, כן. שאנחנו מסתכלים עליהם. אז אם מלחמה. אתה מדבר על אני, אז אגו. אגו. השימוש באגו. אסור להגיד אגו. אתה ישר אגואיסט. אבל האגו, אנחנו צריכים לשים את האני במרכז, כי ברגע שאתה דואג לאני, אתה יכול לדאוג לסביבה שלך, נכון? אבל זה צריך להיות, זה לא מהסביבה אליך, זה ממך אל הסביבה. ואגו זה בלטינית אני, וזה משהו שמתווך בין דחפים למציאות, זה לא דבר רע, אבל הפכו את זה לאורך ההיסטוריה של השפה לאגואיסט. אנחנו שומעים אגו, זה נשמע לנו משהו שהוא לא טוב. כן, זה כמו, איך קוראים לזה? קונספירטור. קונספירטור, כן. זה כמו קונספירציה. קונספירטור. כן, אגואיסט. בכלל זו מילה שנוצרה על ידי זה ה-CIA. הפוך. קונספירטורים. אגב, אם אתם לא... סליחה שלקחתי לך את לא, זה, אבל אם אתם שמים לב, לאחרונה כבר המילה הזאת ירדה. לא משתמשים בה לכל כיוון. פעם, נניח לפני 5 שנים, איך שהיית מדבר על משהו, קונספירטור, קונספירטור. היום כבר לא אומרים את זה. זה שינוי לטובה. דרך אגב, אגו זה מערכת הגנה, אוקיי? תחשבו עולם שיש מלא אנשים, אוקיי? כל אחד הוא תדר בתוך הדבר הזה, שהתדר הזה בעצם לא יודע מי הוא בתוך הדבר הזה, אין לו מודעות לאיזה תדר הוא, ויש כמות של תדרים שכל אחד מושך לכיוון שלו. אנחנו בלי אגו היינו הולכים לאיבוד. האגו בעצם זה מי אני בתוך איזה צבע אני, איזה גוון אני בתוך המכלול הזה. זה בעצם האגו. האגו זה מערכת הגנה. עכשיו, והאגואיסט הזה, המילה האגואיסט הזה, זה היה כשאנשים התחילו לגלות מי הם, ולמצוא את הייחוד שלהם, אמרו, לא, אתה אגואיסט, אתה חושב רק על עצמך, אתה לא חברתי, אתה לא מערכתי, אתה צריך להיות חלק ממערכת. במערכת אין צבע ורדרד. לא, כל המערכת היא בצבע שחור. מה זה עכשיו ורדרד? חלחל. אנחנו פה עושים יצירה שהיא חושך, אוקיי? לצורך העניין. אז אגו זה מערכת הגנה. והרעיון הוא באמת לגלות מי אנחנו, אבל לא לפעול מתוך מקום שאנחנו מעל. כאילו לקחת את זה לשליטה, את הייחוד שלנו. נגיד מצאנו לא יודע, כל אחד, אנחנו יודעים מי אנחנו, מה הצבע שלנו, מה האנרגיה שאנחנו יכולים להביא לעולם, אז להביא את זה בהרמוניה, בלי להנחיל את זה בכוח. לא, זה מה שנקרא, שזה אולי יותר האגואיסטיות שבתוך הדבר. יש כמה רבדים לאגו. אני רוצה שנחזור למילה, כמה מילים על האגו. כאילו, יש אגו שהוא באמת אגואיסטי ושחצן ושלילי ודואג לעצמו. וכאילו, אני רואה את זה בסוג של כלי, אוקיי? ברגע שאני מכיר את האגו שלי, ואני יודע איך להשתמש בו, אני מקבל ליטוף לאגו מכל מיני דברים שונים. השאלה ממה אני מקבל את הליטוף לאגו? האם אני מקבל את הליטוף לאגו מזה שהתנהגתי בגסות כלפי מישהו והראיתי שאני עליון עליו? האם זה טיפח לי את האגו שהגעתי לרמת שכר או לאיזשהו היררכיה מסוימת בחיים? או האם זה מלטף לי את האגו שאני מוריד מהאגו?
ועוזר לאחרים, וזה עדיין אגו, זה עדיין האגו הזה. אז היו צריכים להמציא מילה אחרת בשביל אגואיסט, ואת האגו להשאיר במקום שלו, שהוא נולד שם, אני. האגו זה כמו לגו. אז אגב, אם קפצה לי עוד איזה מילה לראש, או נושא שהרבה משפות, ממילות הרחוב נכנסו לשפה השגורה, והאקדמיה ללשון, שאני קצת לא מבין את הגוף הזה, אבל הכניסו לשם הרבה מילים ממש מהרחוב, כאילו אוקיי, זה מילה, אין מה לעשות, הרחוב משתמש בה, אז בואו נכניס אותה. לא ההפך, אנחנו מנחילים את השפה, ואנחנו מלמדים. וככה אני אגיד את המילה הזאת, וזו אחת המילים המזעזעות בעיניי, שאומרים כוסית, סליחה, 1000 פעמים כלפי עצמי. מילה נוראית, ושהיא הפכה למילה מקובלת, ואומרים את זה בכל מקום. אל תגידו את המילה הזאת. היא מילה שבאה ממקום מאוד לא טוב, והפכתם אותה למילה מקובלת. יש הרבה מילים כאלה, היא לא היחידה, יש הרבה מילים כאלה. לגברים זה בכלל יוצא מוזר. כן, תראה איך הזיינון, תראה את הזיינון הזה. זה פשוט מילים נוראיות, אנחנו חייבים, אם אנחנו נבחר, ואנשים יבחרו להפסיק להשתמש במילים האלה, ולהתחיל להיות יותר מודעים למילים, אנחנו נעשה שינוי במים שלנו, והמים שלנו יהדדו את זה החוצה, וזה יונחל לכל האנשים. וזה מתחיל מכל אחד. אגב, כל אחד אולי הוא טיפה קטנה, אבל הטיפה הזאת מתקשרת עם כל המרחב, עם כל הים, עם כל האנשים האחרים. זאת אומרת, אם אני מתחיל לעשות פעולות של תיקון השפה שלי, האנרגיה הזאת היא מוכפלת ומועצמת ועוברת לאנשים אחרים, בכלל בצורה אתרית. נגיד, היא לא צריכה את המגע הישיר, הוא לא צריך לשמוע אותי ישירות. עצם העובדה שאני מתחיל לשדר את זה החוצה, נכון, אנחנו יודעים, מחשבות הן לא פרטיות, הן יוצאות מהראש שלנו, אנרגיות נקראות מרחוק, הגריד מרגיש אותנו, והמידע, ואנחנו מתחברים למידע, התודעה שלנו אולי בכלל נמצאת מחוץ לגוף שלנו, וכו'. זאת אומרת, ברגע שאנחנו מתחילים להשתמש במילים, אנחנו מבברטים אותם, והם עוברים הרבה יותר מאשר המימד הפיזי. יש מילים כאילו, השתמשת בסלנג שכביכול אמור להיות מחמאה לנשים שמשתמשות במילה. גם גברים משתמשים במילים כמו חתיכה. על מישהי יפה, מילה חתיכה, כאילו הוציאו את היפה, יפהפייה, ומילים שכאלה שיש להם תדר חיובי ונכון, מחוץ לסלנג, כאילו זה עתיק ולא רלוונטי, אני חושבתי המילה כמו חתיכה, בעצם עד כמה זה מחפיץ את האדם שמדברים עליו, לא מחפיץ אותו לרמה של חתיכת בשר. שזה מה שאנחנו רואים, ממש, ומשפיע על כל התודעה הקולקטיבית, שאנחנו מסתכלים על אחד על השני, ואחת על השנייה, בצורה, בתאוות בשרים, שכזאת, וזה כל מה שזה. זה מעניין, אתה יודע, זה מעניין מאוד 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 מה שאתה אומר, שאנחנו יושבים פה 3 גברים, ומדברים, ואני חושב בוא נגיד, במאות שנים האחרונות אנחנו חיים בעולם מאוד מאוד גברי. דיברתי על זה פעם, אני אגיד את זה עוד פעם, זה בסדר. אנחנו בין הציר של הזכרי והנקבי, כי זה אותו ציר, אנחנו נמצאים עמוק בצד הזכרי, לאורך מאות שנים. והזכרים הביא אותנו, אנחנו לצורך העניין הבאנו את העולם לאיפה שהבאנו אותו, הוא עולם מטרתי, הוא עולם יוצר, חד, מהיר וכו'. והנקביות בכלל הוסתה מהצד שלה לצד הזכרי. ולכן אנחנו מדברים את השפה הזאת. השפה הזאת, אגב, רואים אותה בקולנוע, רואים אותה בטלוויזיה, רואים אותה בפרסומות, רואים אותה במדיה, ברשתות. העולם הוא זכרי מאוד. ואנחנו פה גם לצורך העניין, עובדה שהביטוי הזה הוא כלפי אישה ולא כלפי גבר.
וזה די ברור. למרות שנשים מאמצות אותו ומפיצות אותו לבנות שלהם מגיל 0. אני רואה את הדברים האלה שזה מבחינתי הכי מזעזע. נכון, אבל למה? כי גם הנשים נמצאות בעולם הגברי, נכון. אוקיי? עכשיו, ברגע שאנחנו, או כגברים, או כנשים, עושים את ה-shadow working שלנו, ואנחנו מאזנים את שני הכוחות האלה של הזכרי והנקבי בתוכנו, כן? אנחנו מסוגלים להסתכל בצורה אחרת, ופתאום זה מאוד יפריע לנו, לי כגבר, שמישהו יקרא לחתיכה, או במילה שאמרתי שהיא פחות יפה, וכאילו התכוון למשהו חיובי. אנחנו בעידן, וזה אחד הדברים החשובים, אנחנו בעידן שהציר הזה, המיקום של החברה משתנה, אנחנו בשאיפה לחזור למרכז, אוקיי? גם נשים, גם גברים, לחזור למרכז הזה, שבו יהיה איזון בין הזכרי לנקבי. הדברים שנשים יכולות להרגיש, השמניות הנשית, אוקיי? הנקבית נגיד, הרוח העגולה יותר, היוצרת, הבורט הזאת, בורט חיים, היא מאוד חשובה לאיזון, אבל בכוונה לאורך שנים עברנו, זה בסדר, כן? עברנו לעולם מאוד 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 זכרי, והיום יש איזה, הסווינג הזה הולך לכיוון השני, המטוטלת הזאת הולכת לכיוון השני, אבל במקום שהיא תגיע עד לצד השני, ושוב, ויהיה מין עולם נקבי יותר מדי, היא יכולה לבוא לאמצע, שאנחנו הזכרים גם נעזור להזיז את הדברים לאמצע, ולתת מקום לעולם הנקבי הזה, גם בתוכנו וגם מחוצה לנו. אתה אומר, אנחנו פה 3 גברים, ואני חושב על המומנטום הזה שאתה מדבר עליו, וכאילו כדי לזרז או לדייק או להפעיל את המומנטום הזה לטובת האנרגיה הנשית ועוצמת הרכות וכל מה שאישה מביאה וגאיה והמון המון שלשם אנחנו הולכים וצריכים ללכת, כאילו צריך פה פוש גברי יותר, ואולי בגלל זה יושבים פה 3 גברים ומדברים על נושאים שמתוך איזונים שאנחנו הגענו אליהם, שכן אנחנו שמים לב שזה פוגע בצד הנשי, או שזה פוגע בצד הגברי, כשאנחנו מחסירים את הדבר הזה ברמה האנושית. אז כן, זה באמת מעניין שיש פה 3 גברים, אבל זה אחלה גברים. אז דיברנו בעצם על המילים, אז נכון, יש את המילים בעצם בעברית, שזה שפה מאוד עתיקה, והשתנתה מאוד, אבל נגיד יש את האנגלית, שזו השפה האחרונה שנוצרה, והיא נוצרה כבר כשפת כישוף כמעט לגמרי, וכמעט לכל מילה יש להם דאבל מינינג, ויש לה בעצם, נגיד עולם המשפט, בנוי על הדאבל מינינג הזה. תן כמה דוגמאות, זה נגיד אפילו לנושא של איש הקש, שאנחנו נולדים בזה, אז העולם המשפטי שבעצם בא נוצר מחוק האדמירליות הימית, שלפני מאות שנים היו הפיראטים בעצם, נגיד האנגלים שהיו פולשים למדינות דרך הים, אז הם היו הפיראטים, כמו פיראטים שהיו באים לאיזה, לא יודע מה, הגיעו להודו שם, לאיזה תרבות, אמרו מה זה האלה, בואו נשנה אותם, לא לדפוקים האלה, בואו נשנה אותם. ושם בעצם נוצר המון המון משחק של כוחות, כי הם, נגיד סתם דוגמה, אני אתן לכם דוגמה, שאישה נקראת באנגלית שי, נכון? אבל גם הימאים קראו לספינה שלהם שי, הם קוראים לספינה שלהם אמא. אז החוק אומר, when she, כשהאמא בהיריון, לצורך העניין עם הילד, והילד שלה נמצא בתוך הבטן שלה, בתוך מי השפיר. עכשיו, בגלל שהמים זה אזור שהוא
אזור שאין לו, שטריטוריה שלו, אין לו, המים כאילו, שהן לא שייכות לא לזה ולא לזה, מה קורה כשספינה נתקפת על ידי פיראטים באמצע הים? מחוץ למים הטריטוריאליים. כן, מחוץ למים הטריטוריאליים. אז מי בעצם, איזה חוק שומר על הספינה הזאת שעכשיו נגנבה? מי עכשיו בדין עם הפיראטים האלה? אז נוצר בעצם חוק האדמירליות הימית, שהוא חוק שהוא שונה לגמרי מהחוק של היבשה. ובחוק הזה אומר שנגיד, סתם דוגמה, אם אתה עכשיו הולך על חוף הים, הולך לך בסבבה על חוף הים, פתאום אתה רואה תיבה. כמו שעוד צער כזה. אתה אומר, וואלה, איזה יופי, אתה פותח את התיבה, אתה רואה מלא זהב, אוצרות וזה וזה, אתה רואה, אתה מתלהב. אבל מה, בפנים יש תעודה. תעודת זהות, שאומרת שמי הבעלים. אז החוק שלה היה אומר, מי שמצא זה שלו. אין, לא משנה אם יש תעודה בפנים. אתה מצאת זה שלך. אז החוק הימי, מה הוא אומר? הוא אומר, when she כאילו שטה במים, אז היא לא שייכת לאף אחד, היא במים לא טריטוריאליים, היא לא שייכת לאף אחד, אוקיי? התינוק שלה שט בתוך המים, בתוך מי השפיר, זה אומר שהוא לא מחובר אליה. זה שניהם שתים במים לא טריטוריאליים, אוקיי? When she come to the dock, when she come to a boat, she come to the dock, שהיא באה לחנות, להוריד את הסחורה שלה, האונייה, בנמל, אבל a boat זה גם ללדת, ודוק זה גם רופא, אבל זה גם הנמל, אז when she come to the dock, אז מי הראשון שמקבל את הסחורה? הסחורה שיוצאת מהאונייה, נכון? כי עכשיו הסחורה הייתה במי השפיר, זאת אומרת, היא לא שייכת לאמא. היא שטה לה במים לא טריטוריאליים. כשפוקעים את מי השפיר, למשל, זה הדבר הראשון שנרשם. על פי שנייה, אוקיי? רושמים ממש את השנייה בדיוק כשפקעו מי השפיר. כי זה הרגע שבו הדוק הוא הראשון שמקבל את התינוק. אוקיי? הוא מצא עכשיו את החבילה. אוקיי, הוא מצא חבילה עכשיו, מה הוא עושה איתה? הוא עושה את הרישום על החבילה. אז הוא מצא עכשיו את זה, אז הוא רושם אותה, הוא רושם לה מספר, נותן לה מספר. הוא רושם מתי היא הגיעה לחוף. הוא נותן כל הפרטים האלה. הוא ממש עושה העברת בעלות. הוא אומר לאמא, בואי תחתמי לי רק שחנית בנמל, שפרק את הסחורה, שכל הדברים האלה, בואי תחתמי, אז היא חותמת. באותו רגע נוצר בעצם הפיקציה המשפטית של איש הקש, אוקיי? שלנו. וזה נוצר בעצם בצורה, איך אומרים, בלי שאנחנו בכלל מבינים, אבל זה נוצר בצורה שחוקית לגמרי, ובעצם בגלל זה ה-parents, באנגלית parents, זה pair rent. זאת אומרת שאתה מקבל את התינוק רק להשכרה, ל-18 שנים. אוקיי? עכשיו אתה מקבל אותו, לא רק שאתה מזכיר אותו, אתה פרנט, אתה עכשיו מזכיר אותו ל-18 שנים, אתה משלם לו את האוכל שלו, את הביטוחים שלו, את הלימודים שלו, את הכל. כשהוא מגיע לגיל 18, הוא יוצא בעצם מהמסגרת המשפחתית, ועובר בעצם להיות יחידה בפני עצמה, שהיא מול משרד, עכשיו הוא משלם מיסים באופן עצמאי, הוא בן 18. זה כבר יוצא מהפרנטס, הוא כבר לא בהשכרה. זה משחק מילים שנוצר שם רק בדבר הזה, או ששוטר ניגש אליך. אוקיי? ניגש אליך על החלון, באנגלית. מה הוא אומר לך? You understand? אתה אומר לו, כן, אבל הוא שואל אותך, you understand? אתה עומד מתחתיי? שאתה אומר לו, כן, אתה נותן לו את הכוח לתת לך עכשיו את הזה, הוא מעליך. וכל מילה, כמעט בשפה האנגלית, אם אתה פותחים את ספר המשפטים שלהם, יש דאבל מינינג להכל. והם מדברים בשפה אחת, ואנחנו מדברים בשפה אחת. זה כמו שהוא שואל, שאתה בא לבית משפט, השאלה הראשונה שהוא שואל אותך, בעצם, הוא מדבר אליך כנמען, נכון? שאנחנו מקבלים בעצם איזשהו מכתב דואר מהרשויות, אז הנמען גיא נוטי. מה זאת אומרת הנמען? אני בעצם המייצג, החי, של הפיקציה המשפטית.
עכשיו, כשאני בא לבית משפט, השופט אומר, גיא נוטי, אתה אומר לו, כן, הוא אומר, אתה תעמוד. ברגע שאתה עומד, אתה אומר, אני באתי לפה לייצג את הפיקציה. הפיקציה היא פיקציה משפטית, היא מתה. היא לא יכולה, יש לה רק חובות, ואני זה שבא לייצג את החובות שלה. כי המערכת לא יכולה לדבר עם תכלס עם זה. אז זה למשל, ברגע שאנחנו עומדים, אנחנו בעצם מאשרים את הנמען על הפיקציה המשפטית. נחזור רגע לסיכום, ליצירת המציאות שאנחנו רוצים לעשות באמצעות המילה. אז זה היה המיקוד שלנו. אז דיברנו על טרמינולוגיה, דיברנו על מילים כמו שאנחנו כבר משתמשים באופן די קבוע, כמו השקעה והשקיה. עלו לנו בשיחות מילים כמו דדליין, שיש לנו בעבודה. אז כנראה בעבדות זה באמת מקובל שיהיה דדליין, כי אם אתה לא עומד בעבדות שלך, אז אנחנו מורידים לך את הראש. ויש עוד הרבה מילים שכאלה, שאנחנו אולי לא שמים לב. וכדאי שנשים את תשומת הלב שלנו למה שאנחנו אומרים. נשמח שאלה שרואים את הפודקאסט יעלו מילים ודברים שאנחנו לא חשבנו עליהם. כמו שגיא אומר, אתם מוזמנים לשתף איתנו את המילים, צירופי מילים, גם אלה שאולי הם עולים לתשומת לבכם כרגע כמילים שליליות שמייצרות חוויה שלילית ומציאות שלילית, ומילים חיוביות שיכולות לקדם את החוויה ואת יצירת המציאות החיובית. העליתי היום בבוקר, באמת, הכל קורה כאילו לייב, סרטון בקשר איך שאנשים מגיבים על דברים שקורים לנו. לפעמים קוראים לנו דברים טובים, ואנחנו מתעסקים בצד שפחות נעים לנו. ועצם המיקוד הזה, שאני מתדר כל הזמן, בצורה לא מודעת, תשומת לב, שזה התדר הכי חזק שלנו, תדר הלב, כלפי מילה מסוימת, או בלי תשומת לב, עדיין זה עובד שם, מתדר את זה, זאת המציאות שאנחנו רואים מחר. אנחנו צריכים להבין שהמציאות שאנחנו חווים היום, היא תוצאה של כל מה שחווינו עד עכשיו. המציאות שלנו כאן, באולפן היום, היא תוצאה של כל השיחות וכל החוויות וכל מה שעשינו עד עכשיו. אם אנחנו לא רוצים להיות פה בעוד חודש, אלא במקום גדול יותר וטוב יותר, מה שאנחנו נעשה, וזה מה שאנחנו עושים, אנחנו מתחילים לתדר במילה שלנו, בדיבור ובבירור, ובתדרים האלה שאנחנו מוצאים החוצה, במילים שאנחנו בוחרים בקפידה, כדי לייצר מציאות חדשה, וככל שאנחנו עושים את זה יותר וביותר בעוצמה, יותר בתשומת לב ובהתרגשות, בעצם אנחנו מסייעים לכל הדבר הזה לבוא אלינו הרבה הרבה יותר מהר, ואני חושב שבתקופה שאנחנו חיים בה עכשיו, זה עוד יותר מורגש למי ששם את המיקוד שלו ואת המיינד שלו, הדברים האלה, עד כמה המציאות החדשה נוצרת מול עינינו הרבה יותר מהר מאי פעם בעבר. ובכלל, תחושת הזמן מאוד מאוד השתנתה. אנחנו נסכם בזה לטיפה הזאתי, מקווה שנהנתם, אנחנו נחזור לטיפה הבאה. תודה רבה. אסף ג'ינו, תודה רבה, גיא נוטי. תודה רבה. נתראה בטיפה הבאה. כן, נשקה, טיפות, טיפה.